שלום לכל החברות לתמרוץ, פרק 20 של דד איילנד. בואו נעשה את המשימה. אבל אני לא יודע אם זה הפרק האחרון, לא. אנחנו בעצם בערך בפרקים האחרונים בינתיים. אפשר לציין, אפשר לשים לב לזה. בקרוב נסיים, אני מניח את המשחק כבר. Find helicopter crash. אני אמור להגיע לשם, זאת תהיה שאלה. אני לא יכול להגיד שהמשחק היה רע באיזשהו מובן, אבל הוא היה בסדר. כאילו, הוא לא הכי טוב, יש בו כמה באגים, הוא לא הכי רע, אבל... לא יודע כמה פרקים יהיה בזה, כי אנחנו עוד לא סיימנו, אבל 20 ומשהו פרקים בערך, וזה דווקא נחמד המשחק. הוא די נחמד. שאלה אמיתית היא איך אני עכשיו מגיע, אני מניח שצריך לרדת עוד פעם פה במים עם כל הזומבים המטונפים. כן, אוקיי, אוקיי. טוב, מאיזה דרך ללכת? לא, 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 מעניין אם אנחנו נלך לאי חדש, או בעצם למקום חדש עוד פעם, שזה בעצם המקום האחרון שאנחנו הולכים אליו, יש גם סיכוי לאחרון מאחורי וגם יש סיכוי אנחנו שמים לב אלינו, בוא נברח פה לפה או, איזה ג'אמפ 360 מאוסקופ, לא יודע מה קורה לי? אין לי מושג. אין לי מושג מה היה עכשיו. לא, זה לא פה. כוס אמו קאוס זומבי מתום. אתה צריך שאני מקלל. פשוט מעצבן כי המשחק משתגע פתאום ואין לי מושג לאן אני צריך. אני עד פה למעלה. הנה על דינק, מה אתם רוצים? חתיכת זומבי מטונפים. כוש. יאללה, אני צריך להפסיק לקלל, די. יש גבול. תגובו לכל תעלול. או, יופי, רואים? לא צריך לקלל. כוס, אם נתקענו. טוב, יאללה. אסטה לויסטה, בייבי. פיאו! You just got right by the spooky skeleton. אני עומד לעלות לפה. אין לי מושג לאן אנחנו צריכים. אני מושג איך להגיע לשם. אבל אנחנו ננסה איכשהו, בוא נ... מה אני פה, אני עושה פה, אני לא מבין. אני לא מבין לאן צריך ל... אוקיי, או, טוב. זה dead end, אז אני בעצם לא צריך להיות פה, אבל לא, בוא נעשה פה קצת פרקור. וואו וואו וואו. מה תנו? קדימה, אני יכול להתכפיים? אולי זה עכשיו... אולי אני אעשה טלפורט במקום יותר קרוב? לא. אין לי מושג לאן אני צריך ללכת. פעם היה לי מושג, היום כבר לא. צריך להיות שם, לא מנסה, לא, לא. מה אתה מטומטם? כוס, לחטוק, סוס, זו, לא חבר שלך, לא חבר שלך, מכיר אותך, לא מכיר אותך. לא חבר שלך. שאני חבר שלהם. וואי, יותר אני יכול לעשות פה בהגדירה לי. אפשר לנצל את הבאגים של המשחק לטובה רגע. לא הזומבי המטונף הזה. איי, אפשר. טוב, אז זה... לא עוזריך, לא בא לי. מה אתה עושה, אה? אתה לא יכול לעשות כלום. טוב, עכשיו צריך איכשהו להגיע אליו. פה זה לא. אני מניח, אז צריך ללכת מדרך אחרת. אני מניח שאני פה, אוקיי. איזה קפיצה. דובה דובה, דובה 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 דובה
אם אני אשיר ידבר אותי על זכויות יוצרים, אני כבר הייתי בקטע הזה, אז די. כי אני פשוט זמר, כל כך טוב, אני לא מזייף, שבעצם אני צריך להפסיק לשיר. אני חושב שאני שם שיר מקורי, בגלל שאני שר כל כך יפה וטוב, אז קצת בעיה, אני צריך להפסיק לשיר ככה. אין לי מושג איפה אני, בסדר רצינות. אין לי מושג איפה אני, סלש לאן ללכת. פשוט נמשיך, אני מניח שפה פה קצת נפסיק לרוץ ככה שיפלה לנו על נחמן, נחמן, נאום. לא, די, תפסיק לשיר, אני לא יכול, כל כך, כל כך כיף לשיר שאתה משחק, זה כזה נותן אנרגיות. אתם מבינים למה שאני אומר או שאתם מבינים? וואו, אין לי מושג איך הגענו למקום הזה, אבל באמת שזה יפה. הייתי מצלם את זה אם הייתי יכול. אם הייתי יכול להגיע למקום כזה במציאות, זה היה מדהים. טוב, יאללה. הנה, על השניצל שלכם. דוט רייק תגיד, ביי, זה ספוקי סקלטון, יופ. נובים. איזה יופי, תראו כבר כמה שיפרנו, את זה סיימנו בכלל, אני גאה בעצמי. פשוט גאה בעצמי. ובכם כמובן. טוב, עליו צריך להילחם. יאללה, קדימה. יא, show me what you got. Show me what you got. Yeah, show me. אוקיי. צריך לקפוץ. טוב, זה לא התוכנית שלי. בסדר. נחמן, אומן, אובן, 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 בוא רק תנסה להרביץ לי, בוא. איך הם מגיעים לפה? פה הוא? בוא לפה. נו, כוסה מיקי בבאגים המנסים. די, די, צריך להפסיק כלל. צריך סדנה להפסיק כלל, כי זה לא יכול לכלל. זה לא קנאות. אני בן אדם שלא אוהב לכלל. זאת אומרת, אני כן אוהב, אבל אני צריך להפסיק. אז אני צריך ללמוד להפסיק, כי זה לא נעים. מה? מה זה? לקחתי... מה זה? לקחתי כל מה שאני יכול לקחת, אני לא יכול לקחת. אי אפשר לקחת. טוב, אין פה כלום מעניין. מה זה? אז גוט רייט, בית הספוקי רקטור. אומי שיט, אני לוקח את הגרזן הזה, היה כיף, יש גבול, צריך לקחת, או. Chapter 11, mistakes were made by using weapons for which you got my blood blades and weapons for fire ramps, you get weapons. אני עובר שלי בסם, אם. אנחנו עכשיו צריכים לדבר ממש בשביל. את זה כי למה לא? 85 כבר סיימנו מהמשחק, זה די נדיר. עושה כזה שאמרו לי למצוא, אבל זה מראה לי בעצם לאן ללכת. אני לא מבין. אוקיי, וואו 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 וואו. מלא, אללה, וכבר. טוב, יאללה. אללה, וכביר.
maar lijkt dat maar heen. Voordat ze lekker zijn. Oei, gewend. Zombie. אם יש אחד אני יכול להסתדר עם אחד. הוא מת, אוקיי. מה זה? אוקיי. אני לא רואה כלום. או. זה נחמד. אני אקח את זה, למה לא? Kill you, kill you, and kill you, kill all of you, because I am the master of the kill. Bona best English. Matos, אני אוהב לך את זה, אני אוהב לך את הראש. אתה חושב שאני את החבר שלי, לא? יאללה, לא רואה פה כלום. זרוק את זה. אוי, גוואלד. נראה לי צריך לזרוק את הפלייר. טוב, בוא נשתמש קצת בזה, כי זה גם אחלה נשק. צריך לגוון מדי פעם, אתם יודעים. גוון זה שם המשחק. אני יכול לעשות מה זה? או, נייס. פשוט להפיל ולעשות... איזה קושום הוא הרגע אותי! שונא את המשחק הזה, פורשים! סתם לא פורשים, אנחנו לא פורשים, אל דאגה חברה, אנחנו לא פורשים. רק אמרתי את זה כי אני קצת עצבני על המשחק, כי זה אחד המשחקים הכי טובים שלי בכל עולם. קצת מלחיץ על דבר זה פה. אתה שואל חבר שלך. את הכסף. לא הבאת הבעיה שלך. אתה אומר את זה די בעיה שלי, אבל קצת. אני קצת מפחד. אוי, בגלל תפחיד אותי. אין לי כמעט כסף. קצת מבאס. אני מבאס. הקטנה אחלה. Run, and don't look behind. Run, and don't look behind. Close the door, I don't see anything. I'm so scared, I wanna kill myself. Run, don't leave me behind. Don't report, kill yourself. Run, don't listen to you. You just got wrecked by the spooky pro. Yeah, because it fucks up, it gets me זו. לא רציתי לזרוק את זה ונתבלבלתי בכפתורים, אבל בסדר. אם זה מה שעושה לכם את זה, אז בשבילי זה בסדר. אני פשוט אשתמש בשיטה הכי טובה שלי, חבריי, שזה לברוח. אני חושב שזו שיטה איכותית. וטובה פשוט לרוץ ולרוץ בחושך, כי אנחנו אוהבים חושך ואני בא ג'י וול פלייד, אני פורש במשחק לטעות סתם צוחק, אבל אני ממש רוצה לחוש, אני מרגיש כאילו אני עומד להתפוצץ בכל המובנים, לא במובן של פורגז. סליחה, מה זה הראשים הכחולים האלה? חבריה, להירגע, יש גבול, יש ראש כחול ויש ראש, זה מה שיש לכם, זה אבו וואלה, מוחת ראש, נראה לי משהו ראש ראש. בוא, בטון, אתה לא שחובר שלך, בוא לפה. שחובר שלך, ילוב, שחובר שלך. בוא נמחץ לך את הראש, אני רוצה שנמחץ את הראש, בוא לפה, אני אמחץ לך את הראש. אני אמחץ לך את הראש, אם זה בכלל זה לא היה.
לא אוהב פה כלום. מה? אוקיי, הנה פה. זורק את הפלייר. עורק את הראש. היי, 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 תשאר באדמה, תשאר באדמה. אוו, גוטרקט, רגע, עושה אור, זה חשוב פה. מה אני צריך למצוא? צריך ללכת למטה בכלל. אני הייתי פה, איך אחורה? רגע, לא מבין. הייתי פה או לא הייתי פה? הייתי פה. הייתי פה, לא. כן, הייתי. כן, לא? כן, אני לא יודע. אני לא ממש מבין. חבריה. כן, צריך ללכת פה. לפנות פה. לא. רגע. אוקיי, צריך ללכת פה. אפשר לפתוח את הדלת הזאת, את זה אני... תסניף את זה כבר. אפשר לסגור. שים לפה. סגור את הדלת. או, מי גוטרקט עכשיו, אה? צוחק מי שצוחק. רגע, מה אמרתי? צוחק מי שצוחק. אוקיי, כן, זה לא נשמע בדיוק, אבל אתם יכולים להאמין. אני מקווה ש... יודעים מה? יולים? לא, לא, אני... רגע, רגע, אני לא מבין. לשפשף! אין פה זומבים, בעזרת השם. Where's Frank Spiro? I don't know, we crash and then those things be around us. How did you get here? Did he bring you? What? Fuck no, the bastard didn't think about anyone but himself. He was halfway, half parkour, I didn't know. שאני אציל אותך חבר? לא. לא רוצה. איזה את שלך? מה אתה רוצה שאני אתחנן? אני לא מעטיק אותך. מה זה אחר הזה? לא שמעתם את זה? הכל בראש שלכם, אתם בעצם ישנים. אוקיי. ו-7% במשחק סיימנו. לא יודע איזה שרשום כמה כבר סיימנו, זה מאוד נחמד. אני, זה בטח לא בכל המשחקים ככה, אבל זה מאוד נחמד שזה ככה. לפחות אני חושב, בשבילי. אולי בשבילכם לא, בשבילי כן. מה הסיבה שעליתי לפה? אני לא יודע. אמא להפחת אותי. מה? פרנק ספירו? This is you? You are the... סתם. אני לא ממש מבין. כנראה זה באג. או שזה לא באג. אני הייתי אמור לעלות עד לפה בשביל ללכת ולדבר איתו ל... אוקיי. Illuminati confirm, my friend. Illuminati is here. Don't fuck with me. Serpro, 8-1.
Oh, please, you wonder about the fucking Indian who Jesus Christ is it? Is that it? Am I right? Am I right? אתם רוצים לקרוא פשוט תעצרו ואז תראו לקרוא ככה שיהיה לכם יותר נוח, כן, באמת ממש משנה לי, אני עלילה פה, זה לא ממש משנה לי, אתם יודעים. זהו, סיימנו את המשחק, לא, סיימנו. כן. אפשר להרוג אותו? אני מניח שעוד לא אפשר להרוג אותו, אבל בסדר. אוו, איזה יופי, יש כזה סרטון עכשיו. אני אוהב את הסרטון הזה. לא הבנתי. מה זה זומבים באים? עוד פעם יהיה עכשיו טורד סטרנג הזה? נו באמת. טוב, פה נסיים את הפרק. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אנחנו ניפגש בפרק הבא. ולהתראות. רגע, בוא נעשה כזה קלוז-אפ. ולהתראות.